יעקב פרי הוא מבחירי יש עתיד, הוא לא מספר 2 ברשימה, מספר 2 עם הזמן יתגלה. אני שמח בו, אני גאה בו, אני חושב שאדם כזה הוא תוספת נכבדת ליש עתיד. סתם, אמרת מקום שני, זה לא נכון, תיקנתי כדי שהטעות לא תשתרש. מתי אנחנו סוף סוף באמת נדע מה קורה? 10 ימים, אני לא מותח את זה עוד הרבה זמן, 10 ימים, גג, שבועיים.